היי, כאן שוב סרגי צ'רניק בלון המובילין. אנחנו נדבר היום על עסקה מרכזית. בגרמניה נהוג להתעניין האם בדירה יש עסקה ומאיזה סוג היא. עדיף שבדירה תהיה עסקה מרכזית. איך לדעת אם בדירה ישנה עסקה מרכזית? חפשו את המט כזה. זה מט של עסקה מרכזית. אם בגופי תאורה בדירה יש מדים מסוג זה, אז זה מראה חד משמעית שבדירה יש עסקה מרכזית. תישארו איתנו, תנו לנו לייקים, תשתפו את הידיעה, תירשמו לערוץ. תודה, ביי.